תסתכל מצב שדגים רוצים להטיל, זה פשוט מלחמות רצח, לא פחות ולא יותר. דגים פה יכולים להיפצע אנושות. שתי אלה שעומדים עקומים, וזה שעומד עקום, וזה ארבעתם מעורבבים, זה שני זכרים ושתי נקבות, והם מעורבבים במלחמות רצח. הנה, תראה, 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 תראה. גם זה, כולם, כולם, כולם. מספיק נקבה אחת אומרת, הנה, תראה, תראה, אני רוצה להטיל, זהו, מת העולם, תסתכל. תראה איזה מלחמות, כל הגברים בסערה. זה דופק טעות, זה מביס לזה, זה נותן בראש לזה, שני עמלצים פה רבים, אלה במלחמה, זאת היא התעקמה מעצבים, הוא השחיר בגלל... אתה לא מבין, זה... רק הנה, תראה, תראה. זה נקבה הכחולה, וזאת למטה אדומה. הנה, הנה, זה גם נקבה. הן רבות רצח ביניהם, והגברים רבים רצח ביניהם גם כן. אין, זה לא יהיה לזה הפסקה עד שלא נפריד אותם. אני הפרדתי עוד שתי סחרים הצידה. תראה, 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 תראה. אין, זה לא יעזור. ברגע שהם רוצים לטיל ומתחיל למלחמות, רצח. כל היום ככה. דגים יכולים להיפצע קשות ואנושות מהמלחמות האלה. זה ממש מלחמות חורמה, הם נותנים ביסים, תראה מה זה. חלקם נותנים ביסים בעיניים אפילו, וזה יכול ליצור סיפורים מהסרטים, זה לא פשוט, זה ממש לא פשוט. צריך להפריד את הדגים מיד, לבודד אותם, אבל הבעיה שאין מקום, כמה אתה יכול לבודד דגים? שתי סחרים שמתי בקוביה נפרדת במקום לשים זוג. עכשיו, לא תמיד אתה רוצה לחבר את החיבורים שהם רוצים להתחבר מעצמם, אתה רוצה לשנות אתה בעצמך. וזה בעייתי, אתה מבין, אז אין, זה לא ייפסק. תראה, תראה, כולם במלחמות רצח. תראה, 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 תראה. בדגים ענקיים, זה 17, 16 סנטימטר, זה כל מכה, זה לא צחוק. תסתכל, תסתכל, תסתכל. תראה, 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 תראה. אין, זה לא ייגמר. עד שלא יהיה פה אסון, זה לא ייגמר, אני אומר לך את זה, תסתכל, תסתכל. הנה, הנה, איי, איי, עושה גלים, זאת נקבה. היא רוצה להטיל עם ההוא ולא נותנים להם, אתה מבין? תסכל, הנה, כולה רועדת. כל הסנפירים מקופלים, זאת היא באלכסון, זה באופסייד. הנה, יש פה עוד שתי סחרים מופרדים, אחד כאן, אחד כאן. אחרת זה מלחמות רצח. זה לא ייגמר, זה לא ייגמר.